לאור. אני עוסקת בתחום הייעוץ, הטיפול האלטרנטיבי, נומולוגיה, תקשור וכל מה שקשור לזה. אני הגעתי לקורס של שרון בעקבות מודעה שהוא פרסם וראיתי ומשהו משך אותי אליו. האינטואיציה שלי לא טעתה. הקורס הזה תרם לי הרבה ידע, הרבה כוח מול הלקוחות שלי, למרות שאנשים מגיעים אליי ממקום של ידע מי אני ומה אני עושה. בקורס של שרון למדתי לזהות את האנשים מבחינת האישיות שלהם, עם מי לדבר יותר, עם מי לדבר פחות, איך להסביר להם את הדברים שאני רוצה להסביר להם, שהם ילמדו וישנו ועשו בשביל עצמם. ובסך הכל מאוד נהניתי, כי גם מה שאני מוכרת זה מחירה שהיא חשובה ביותר, שזה בעצם ידע. וידע שווה לכוח. ומה ששרון נותן זה הרבה כוח מעצמנו, שאנחנו צריכים לתת אותו קודם החוצה, וממנו אנחנו מקבלים חזרה בכפולות. אז אני ממליצה לכל מי שרוצה להרים את עצמו עוד מדרגה אחת למעלה, לעבור דרך הקורס של שרון, להיות במפגשים, ללמוד להקשיב, כי יש כאן מורה שהוא באמת מורה לחיים.